שבץ מוחי הוא מצב שכיח שפוגע בכל שנה באלפי ישראלים. רוב הלוקים בשבץ שורדים, אך סובלים מליקויים תפקודיים שונים המחייבים טיפול שיקומי. מהו הטיפול השיקומי? במה בדיוק מטפלים? היכן ניתן הטיפול הזה? עד כמה הוא עוזר? התשובות בסרטון הבא. שבץ מוחי הוא מצב של נזק לרקמת המוח כתוצאה מחסימה של כלי דם במוח או כתוצאה מדימום בכלי דם. האפשרות השנייה היא פחות שכיחה. בין אם מדובר באוטם, חסימה, בין אם מדובר בדימום, הנזק לרקמת המוח יגרום לליקוי תפקודי במידה והוא נרחב מספיק או ממוקם באזור קריטי, וזה מן הסיבה שהמוח שולט על מרבית התפקודים של הגוף. ברגע שיש ליקוי תפקודי, מה שאנחנו בדרך כלל מכירים, זה המצב שבו נזק בצד אחד של המוח גורם לשיתוק של הצד השני. זה מצב שהוא מאוד בעייתי, מכיוון שאם היד היא חלשה או לא מתפקדת, יש לבן אדם בעיות בתפקודי היומיום הבסיסיים, איננו יכול לתפקד טוב באכילה, בלבוש, ברחצה, פעולות היומיום הבסיסיות, וכך הוא נזקק לעזרת הזולת. נזקק לעזרת הזולת, זה אומר מצב של תלות, זה מצב של מגבלה, זה מצב לא טוב. יש הרבה בעיות שהן לא מוטוריות ונובעות מנזקים ברקמת המוח באזורים אחרים. למשל, נזק בצד שמאל של המוח יכול לחולל בעיה בתפקוד הלשוני. אדם יכול לאבד את היכולת להבין דיבור של מישהו אחר, להבין את הקריאה גם. יכול להיות בעיה בדיבור או בכתיבה, ויכול להיות שילוב של שניהם. לעומת זאת, נזק בצד ימין של המוח יכול לגרום לבעיה שנקראת הזנחת צד. הוא מצב מאוד מאוד חמור שבו אדם לא מתייחס לגירויים שמגיעים מצד המרחב נגדי לצד המוח הפגוע, זה יהיה בדרך כלל בצד שמאל. נזק בכל מקום ומקום במוח יחולל ליקוי תפקודי בהתאם לתפקוד ולקשר שלו עם אותו מקום, ואת כל הדברים האלה צריך להתייחס בשיקום. מה שהחולה ימצא כאשר הוא יגיע למחלקה שיקומית, הוא ימצא צוות רב מקצועי, מנוהל על ידי רופא שיקום. בצוות הזה יהיה אנשי סיעוד, פיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק, קלינאיות תקשורת, פסיכולוגים, נוירופסיכולוגים, עובדות סוציאליות. מכלול של גורמים שבעבודה מתואמת, בעבודת צוות מתואמת ומאורגנת, יוכלו להביא לתוצאות המרביות מבחינתו. מה שחשוב לדעת זה שהטיפול השיקומי איננו ריפוי. אתה לא יכול להחזיר תאים שעבדו, שניזוקו כתוצאה מהשבץ. מה שאתה כן יכול לעשות זה לעבוד על התאים שנותרו שהם תקינים. שארית המוח, שהיא בדרך כלל רוב רקמת המוח. אנחנו יכולים ללמד את הרקמה התקינה לבצע דברים שהחולה לא עשה קודם עם אותה רקמה. וזה בזכות מה שנקרא פלסטיות מוחית. אותה גמישות שיש למוח לארגן את התפקודים וללמוד פרוצדורות חדשות על ידי אימון מתאים. יש היום הרבה מאוד מחקר בתחום הזה. המחקר הזה בהחלט נותן תקווה להוציא תוצאות תפקודיות טובות יותר מכפי שאנחנו משיגים כיום כבר בשנים הקרובות.